יש פירוש של רבנו הארי הקדוש למגילת רות. זה מודפס בתוך ספר אחר, לכן זה לא כל כך ידוע הפירוש הזה. ובתוך בתוך הפירוש שלו על מגילת רות, הוא כותב פירוש על הפסוק שבועז אומר לרות, ליני עד הבוקר, אם יגלך טוב, יגאל. ואם לא, חי השם, אנוכי יגלך. והכוונה, בפשטות, הכוונה היא שבועז אומר לרות, רות הייתה יבמה. הייתה הכוונה שמישהו מהמשפחה של בועז היה צריך להתחתן איתה. והיה מישהו יותר קרוב ממנו שעליו הייתה מוטלת המצווה, ולאותו אדם קראו טוב. לכן זה מה שבועז אמר לרות. אם יגלך טוב, אם יתחתן איתך טוב, אז זה הזכות שלו. אבל אם הוא לא יתחתן איתך, הוא לא יגאל אותך, אז הוא נשבע לה, הוא אמר לה, חי השם, אנוכי אגלך, אני אתחתן איתך. זה הפירוש הפשוט של הפסוק, של הפסוק שבמגילת רות. רבנו הארי מסביר את כל הפסוק הזה על דרך הסוד. והוא אומר, בהתחלה הוא מסביר שזה הכל רומז על ענייני הגאולה, לכן גם כתוב, הוא לא אומר שטוב יתחתן איתך, אלא הכוונה טוב יגאל אותך, לכן רבנו הארי דורש את כל הפסוק הזה לעניין הגאולה. כשהוא מגיע למילים חי השם, הוא אומר, חי השם אני לא יכול לפרש לכם מה זה. למה? כי חי השם זה נקרא, ככה מסביר רבנו הארי, זה נקרא היום של היסוד שבתפארת. מה זה היום של היסוד בתפארת? בספירת העומר, יסוד שבתפארת זה ה' באייר. ה' באייר, זה היום ש... השנה זה נדחה, זה חג נדחה השנה. אבל במקור הרי חג העצמאות זה ה' באייר. זה יסוד שבתפארת. אז אומר רבנו הארי הקדוש בלשון הזאת, הוא אומר, ואת הפירוש של זה, של יסוד שבתפארת, חי השם, שזה יסוד שבתפארת, איני יכול לגלותו, מחמת שהתאריך וזמן הגאולה תלוי ביום הזה. זה, וזה באמת פלא גדול, זה נכתב לפני 400 שנה הפירוש הזה. אז כבר לפני 400 שנה, רבנו הארי כותב את היסוד הזה, שביום הזה, יסוד שבתפארת, זמן הגאולה תלוי בו. תודה רבה. אז למעשה צריך באמת קצת להבין מה מתכוון רבנו הארי בזה. אז באמת, אנחנו ראינו כמה דברים שקשורים לזה. כידוע, יש סיפור ידוע מחיי רבנו, שרבנו חצי שנה, אפילו קצת פחות מחצי שנה, לפני פטירת רבנו, רבנו היה גר כידוע בברסלב. ואז היה בראש חודש אייר, באלף באייר, זה היה שבת באותה שנה, ופרצה שריפה מאוד גדולה בברסלב. חצי מהבתים של הכפר נשרפו. בגלל שזה היה בליל שבת השריפה, ורבנו ושאר התלמידים והחסידים, וגם רבי נתן היה איתם, הם ברחו מעבר לנהר. יש שם, מי שהיה בברסלב, אז זוכר, יש שם נהר, נהר הבוג. אז הם עברו את הנהר מהחשש של השריפה. וכולם כמובן היו בצער מאוד גדול בשריפה הזאת, ראו את הבתים שלהם נשרפים. ורבנו ישב, כל הלילה הוא ישב ושתק והסתכל בשריפה ולא אמר מילה. אחר כך הוא אמר לרבי נתן שבשריפה הזאת, בזמן השריפה הזאת התגלו לו כל סודות הגאולה עד ביאת משיח צדקנו, והוא אמר שהוא לא יכול לדבר שום דבר ממה שהתגלה לו באותו לילה. מיד במוצאי שבת, אותה שבת, מיד במוצאי שבת, הוא אמר מיד לארגן את כל החפצים, כל הציוד שלו, ואנחנו עוזבים את ברסלב. ומיד התארגנו, זה לקח 3 ימים שהתארגנו, בדלת באייר בצהריים, רבנו יצא מברסלב. לאן הוא הלך? הוא נסע לאומן. מתי הוא הגיע לאומן? הוא הגיע לאומן בשקיעת החמה של ABR. הלילה הראשון שרבנו היה באומן, זה היה ב-ABR. בדרך, מברסלב לאומן, אז רבנו אמר לרבי נתן, שכל העניין שעכשיו אנחנו נוסעים, הוא אמר, אנחנו נוסעים לפעול את העניין של הגאולה. אז ב-ABR זה היה היום הראשון שרבנו היה באומן. אז כבר אנחנו רואים איך הכל מתקשר. מה שרבנו הארי אמר, 400 שנה לפני זה, אז כבר התחיל להתקיים. ואנחנו רואים שההשגחה הפרטית סובבה, שביום הזה גם קמה מדינת ישראל. אז אנחנו צריכים לדעת, הידוע, שמצד אחד מאוד מתנגדים להקמת המדינה, אבל צריך לדעת שבאמת היום הזה זה יום קדוש מאוד,
ויום עם הרבה הרבה בחינות מאוד מאוד נעלמות, ורק ההתנגדות היא, זה לא התנגדות לעצם התהליך, זה התנגדות לזה שזה נעשה בצורה כזאת, בצורה שנגד התורה. אבל באמת, בסדר, זה הטעות של מי שטועה בזה. זה גם זמני, בעזרת השם, זה כבר שמתחילים לקבל דיווחים, עוד מעט, זה נתניהו רוצה לחזור בתשובה, גם לפיד, כל החברים, הם עזרו בתשובה. ילמדו, לפני, אמרנו לפני כל ישיבת ממשלה, ילמדו קצת השתפכות הנפש, משיבת נפש, יעשו קצת כמה דקות התבודדות, פתאום יראו איך הכל משתנה, הכל העולם משתנה. ורק יתחילו לעשות התבודדות, הם ירגישו פתאום, מה אנחנו צריכים להתאמץ, לרדוף אחרי כל מיני ערבים, מגו בחורבה. בגלל שהם לא עושים התבודדות, אז הם לא מבינים, אז הם לא מבינים שבכלל אין מי לדבר. מה, אתה מדבר שפה של בני אדם עם חמור. אתה לא מבין, חמור לא יכול להבין אותך. זה לא יעזור שום דבר. אבל אם הם ידעו, בעזרת השם, בקרוב, יזכו לעשות קצת התבודדות. נתניהו יגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, תרחם עלינו, תעזור לנו, תפתור את הבעיות. פתאום התחילו לראות איך הכל מסתובב, הכל משתנה. אז כל הנקודה שבאמת היום הזה, ABR, יסוד שבתפארת, זה יום עם קדושה גדולה מאוד, אבל מצד שני, הדרך שבה פעלו והקימו והנהיגו את המדינה, זה דרך של טעות. זה שתי דברים, לא צריך להתבלבל מזה. שתי דברים נפרדים. אז זה היה קצת הקדמה קצרה לנושא שלנו. אנחנו עכשיו, בעזרת השם, נחזור לעניין שהתחלנו בשבוע שעבר, שזה מצוות ספירת העומר. ובשבוע שעבר הבאנו שתי שאלות שהמפרשים שואלים לגבי ספירת העומר, לגבי מצוות העומר. דבר אחד כתוב, התורה קוראת לעומר היה מנחה, כמו שהזכרנו, המנחה שהביאו אותה מסעורים, שחזל אומרים שסעורים זה מאכל בהמה, היו מביאים אותה ביום הראשון של חול המועד, פסח, בזמן שבית המקדש היה קיים. אז היו מביאים את מנחת העומר. ואז התורה אומרת שבעומר, לפני שהכהן היה פועל ועושה את כל העבודות של המנחה, אז מה היה צריך לעשות? היה צריך להניף אותה. ולכן זה נקרא עומר התנופה. בשבוע שעבר דיברנו מה הרמז, מה עומק הדבר, למה צריכים להניף את העומר. לכן אנחנו קוראים בתורה, וספרתם לכם ממחרת השבת, מיום מאביכם, את עומר התנופה. למה צריך להניף את מנחת העומר? אז בשבוע שעבר דיברנו קצת מה הרמז והפנימיות שצריך להניף את מנחת העומר. העומר, מכיוון שזה היה בא מסעורים, וחז"ל אומרים, זה מאכל בהמה. עניין העומר מרמז על תיקון הנפש הבהמית. ומהי הנפש הבהמית? הנפש הבהמית שבאדם זה כל הרצונות, המחשבות, הכוחות הפנימיים שאנחנו קשורים עם העולם הזה, עם תאוות העולם הזה, עם מידות לא טובות של העולם הזה, הכל זה נקרא בחינת הנפש הבהמית. לכל אדם, כל אדם יהודי, יש גם נשמה אלוקית. הקדוש ברוך הוא הרכיב בתוכנו נפש בהמית, שזה רצונות העולם הזה, תאוות העולם הזה, אבל בד בבד יש לנו גם את הנשמה האלוקית. בוודאי שעיקר האדם זה הנשמה האלוקית ולא הנפש הבהמית. וכל העבודה שלנו בעולם הזה, כל הבחירה, התורה ניתנה לנו בשביל הנקודה הזאת, בשביל העניין, שאנחנו צריכים להעלות את הנפש הבהמית אל הנשמה האלוקית. מה הכוונה להעלות את הנפש הבהמית לנשמה האלוקית? ואתה אומר, פירוש הדבר שיש בתוכנו מלחמה. מי שולט, מי קובע איך אנחנו מתנהגים, מה אנחנו חושבים, מה אנחנו מדברים, מה אנחנו עושים. האם הנשמה האלוקית היא המנהיגה בתוכנו, או חלילה הנפש הבהמית היא זה שמנהיגה בתוכנו. מעשיו של האדם, כפי איך שאדם מתנהג, הוא משליט בתוכו, או את הנשמה האלוקית או את הנפש הבהמית. אין מצב של באמצע. אין כזה דבר מצב באמצע. הם תמיד רבים, תמיד רבים בתוכנו. הנשמה האלוקית רוצה את הטוב, רוצה את האמת, רוצה לעשות חסדים, רוצה ללמוד תורה, רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה רצונות הנשמה האלוקית. הנפש הבהמית רוצה בדיוק הפוך.
רוצה את התאוות של העולם הזה, רוצה את האנוכיות, אדם חושב על עצמו, אדם כועס, אדם מקפיד, אדם מתגאה, כל זה זה הנפש הבהמית. הנשמה האלוקית זה בדיוק הפוך. לעולם אנחנו נמצאים במלחמה ובהתמודדות בין שני הכוחות האלה. כתוב בספרים הקדושים שמעשיו של האדם, המעשים של האדם, הרצונות, המחשבות, הדיבורים של האדם, כמו שרבנו בחיי אומר, אחרי המעשים נמשכים הלבבות. מה הכוונה? מה עומק הדבר? לפי ההתנהגות שלנו, לפי הרצונות שלנו והתפילה שלנו, כך אנחנו גורמים שיותר ישלוט בתוכנו הנשמה האלוקית או הנפש הבהמית. אם אדם משתדל להתחזק בתשובה, בתורה, ביראת שמיים, מה הוא עושה בעצם? אז כל פעולה שהוא עושה, הוא מעורר ומאיר בתוכו את הנשמה האלוקית, עד שצדיקים גדולים מגיעים למצב כזה שהנשמה האלוקית שולטת על הנפש הבהמית. אז האדם כבר לא מוכרח, הוא לא חייב ללכת אחרי התאוות שלו. אם צריך ואם זה על פי האמת, אז הוא יסכים. אם לא, אז לא. אדם רעב. אז כשאדם רעב והנשמה האלוקית שולטת, אז הוא שולט על האכילה. לא האכילה שולטת עליו. אז הוא יושב לאכול, אז הוא יברך במתינות, הוא יאכל ביישוב הדעת. אבל אם הנפש הבהמית שולטת, אז היא מכריחה את האדם בהתנהגות. לכן אנחנו רואים, ככל שהנפש הבהמית שולטת על האדם, כך עובר על האדם יותר שיגעונות. כי הנפש הבהמית זה שיגעון, זה משוגע כזה שיושב בתוכנו. הנפש הבהמית רק רוצה לעשות אותנו משוגעים. לכן היא מגבירה את התאוות ואת המידות הלא טובות, באופן כזה שהאדם בשלב מסוים כבר לא שולט על זה. הוא כבר לא שולט על זה, והנפש הבהמית שולטת עליו. לכן, כשזה מצב נורא מאוד שאדם מגיע לזה. מדוע? כי היא מובילה אותו ומנהיגה אותו לפי הרצונות שלה. ורבנו הרי הקדוש כותב שהשורש של הנפש הבהמית זה שד. לכן זה כל הזמן משגע את הבן אדם. אדם שהנפש הבהמית שולטת, אין לו שום מנוחה, אין לו שלווה. כל רגע היא משגעת אותו מכיוון הזה לכיוון הזה. אדם בא הביתה והוא רוצה להיות כבר ביישוב הדעת, אולי היה לו יום קשה, אבל לא יהיה לו שום יישוב הדעת. כי הנפש הבהמית צריך לדעת את האמת, היא שונאת אותנו, היא בכלל לא אוהבת אותנו. זה רק נראה, כאילו היא אומרת לנו, כדאי לך לעשות את זה, ליהנות מזה, אבל אחר כך, מכיוון שהשורש שלה זה כוחות, רעים מאוד, זה היצר רע בעצמו, זה הסמך מן בעצמו. אחר כך הוא בעצמו נוקם בנו, וכל האיסורים שעוברים עלינו, זה הכל בא מהנפש הבהמית. אז העבודה שלנו, כל העבודה שלנו בעולם הזה, זה להשליט את הנשמה האלוקית על הנפש הבהמית. לכן זה נקרא, כשאנחנו רוצים להגיד את הדבר הזה בלשון הקבלה והחסידות, זה אומר שאנחנו מעלים את הנפש הבהמית אל הנשמה האלוקית, ולא מורידים את הנשמה האלוקית אל הנפש הבהמית. וזה הסוד של עומר התנופה. עומר התנופה, לכן צריך להניף, הכהן היה צריך להניף את המנחה, היה צריך להניף אותה למעלה, ומהענפה שלו, ממה שהוא היה מניף את העומר, אז עם ישראל מקבל כוח להעלות את הנפש הבהמית אל הנשמה האלוקית. פירוש הדבר שהנשמה האלוקית היא תשלוט ולא הנפש הבהמית. כל זה, עכשיו סיכמנו בקצרה מה שדיברנו בשבוע שעבר. אז זו הייתה השאלה הראשונה, למה התורה קוראת למנחה הזאת עומר התנופה. לאחר מכן, שאלנו עוד שאלה, שהיום בעזרת השם קצת נתבונן בה, בשאלה הזאת. כולנו יודעים כמה ימים אנחנו סופרים בעומר. כמה ימים אנחנו סופרים? כתוב, 7 שבתות תמימות תהיינה. שבתות הכוונה שבועות. 7 שבועות, ברוך השם, כולנו יודעים לעשות חישוב מאוד מאוד קל. 7 כפול 7 זה 49. ובאמת, כמה ימים אנחנו סופרים בעומר? 49 יום אנחנו סופרים בעומר. והנה, בתורה לא כתוב את זה. בתורה כתוב אחרת, וכולם מתקשים בשאלה הזאת. וספרתם לכם ממחרת השבת, מיום אביכם את עומר התנופה, תספרו 7 שבתות מימות תהיינה, כמו שאמרנו, עד ממחרת השבת השביעית תספרו 50 יום. פלא גדול, התורה אומרת לנו תספרו 50 יום, אבל אנחנו סופרים 49 יום. טעות סופר, לא מסתבר שזה טעות סופר. אם בן אדם היה כותב את זה, אז היינו יכולים להגיד טעות סופר. אבל כמעט שמשה רבנו כתב את זה על פי הכתבה, הקדוש ברוך הוא הכתיב לו את התורה, מסתבר שאין פה טעות סופר. ובאמת, כל המפרשים מיד עומדים על השאלה הזאת. אז אנחנו צריכים לדעת, יש תשובה על פי הפשט, יש פה תשובה על פי הפירוש הפשוט. מה הפירוש על פי הפשוט? על פי הפשט, התשובה על פי הפשט זה,
תספרו 50 יום, הכוונה תספרו עד 50 יום. ו-50 יום לא בכלל. עד ולא בכלל. זאת אומרת, בעצם, אם אנחנו אומרים עד 50 יום, זאת אומרת 49 יום אנחנו צריכים לספור. זה הפירוש על פי הפשטות. ואנחנו קצת מרגישים שאם התורה רוצה להגיד לנו שבאמת צריך לספור 49 יום, למה היא כותבת את זה בדרך כזאת שאנחנו יכולים לטעות? נכון, תירץ את התירוץ. נכון, יש תירוץ. אבל באמת, התירוץ הזה הוא קצת קשה, כי למה לתורה כביכול להטעות אותנו? בכל זאת זה, גם אם זה עד ולא בכלל, עד 50 יום ולא 50 יום, אז באמת איך היה צריך להיות כתוב? תספרו עד 50 יום. למה כתוב תספרו? שכבר אומרים לנו תספרו 50 יום, בפשטות הכוונה 50 יום ולא עד 50 יום. אם אתה רוצה להגיד לי עד 50, תכתוב, שהתורה תכתוב, תספרו עד 50 יום. אז באמת התירוץ על פי הפשט הוא קצת קשה, הוא קצת קשה. שמעתי לפני כמה חודשים, שמעתי מאחד מגדולי הפוסקים, הרב בר שלום, שהוא אמר יסוד מאוד גדול בדבר הזה. הוא לא דיבר דווקא על המקום הזה, הוא דיבר באופן כללי על התורה. הוא אמר שהרבה פעמים אנחנו רואים שיש לנו איזו קושייה בפשט התורה, בלהבין את התורה. ואז באים חז"ל או חכמים אחרים ומתרצים לנו את הקושייה הזאת. בפשטות מתרצים לנו את הקושייה הזאת. הוא אמר, אם אנחנו מרגישים שהתירוץ של חז"ל לא כל כך מתיישב בליבנו, אנחנו מרגישים כאילו קצת דוחקים אותנו. כאילו קצת מכסים פה, אומרים לנו תשובה רק לסבר את האוזן. אז הוא אמר, זה באמת נכון, באמת זה תשובה רק לסבר את האוזן. מה כן אנחנו צריכים ללמוד מזה? אז הוא אמר, מכיוון שהתורה היא עמוקה מיני ים, ורבי עקיבא אמר, ילוקו אל השמיים גביל, הכוונה אור, וכל הימים דיו, אין אנחנו יכולים לכתוב את כל העומקים והסודות והפירושים שיש בתורה, כי התורה היא אינסופית. והתורה גם אומרת לנו הרבה מאוד סודות. במקום שאנחנו רואים שהפירוש הפשוט לא מספיק כדי לכלול תשובה באמת מספיק מקיפה ועמוקה, אז אמר הרב בר שלום דבר יפה מאוד. הוא אמר, התורה רומזת לנו, תדעו לכם, יש פה סוד. ולכן זה נכתב באופן כזה שבאמת לא יהיה פירוש מספיק שלם ומקיף על פי הפשט. כדי לרמוז לנו את העניין הזה, תדעו לכם, יש פה סוד גדול בדבר הזה. וזה בכל מקום שאנחנו רואים, בתורה, בחומש, בנביאים, בכתובים, גם במשנה ובגמרא. במקום שאין פירוש מספיק שלם ומקיף על פי הפשט, תדעו לכם, יש בזה סוד גדול בדבר הזה. ובאמת, אומר רבנו אריה הקדוש, שמה שכתוב בתורה, תספרו 50 יום, זה באמת עניין אחר לגמרי. זה באמת, הפירוש האמיתי, יותר לעומק, זה באמת פירוש אחר לגמרי. אומר רבנו ארי, שמה שכתוב, תספרו 50 יום, הכוונה היא באמת אחרת. אנחנו, יש בכלליות, יש שתי מדרגות של עבודה ותיקון האדם. אנחנו עוסקים בתיקון בעולם הזה. אנחנו משתדלים לתקן את המידות שלנו, משתדלים לתקן את התאוות, את הדעה, שיהיה לנו דעות נכונות. וכן הלאה, אנחנו עוסקים פה בתיקון. יש גדר של תיקון, יש מדרגה של תיקון שאנחנו יכולים לעסוק בה. והגמרות, אדם יכול לעבוד על עצמו, אדם יכול להבין. כשאני כועס, זה דבר שלילי. אדם יכול להבין את זה ולהתחיל לעבוד על זה, לעבוד על הכעס. אדם יכול להבין כשאני מתנהג באנוכיות, ואני רק חושב על עצמי, בתוך היחסים שלי עם הזולת, זה דבר לא נכון. ואז הוא יכול להבין את זה ולהתחיל לתקן את זה ולעבוד על זה. כשאנחנו מבינים ומשיגים ויכולים לעבוד, כל זה נגרה מדרגה אחת בתיקון, והיא נקראת 49 שערי קדושה. כך מובא בספרים. אבל באמת התיקון האמיתי והשלם הוא יותר גבוה מזה, כי יש מדרגה יותר גבוהה, ואין ביכולתנו לעבוד על המדרגה הזאת. וזה נקרא השער החמישים של הקדושה. השער החמישים של הקדושה זה נקרא מדרגה רוחנית, שאנחנו נשיג אותה לעתיד לבוא, והיום אנחנו לא יכולים להשיג אותה בשלמות בשום פנים ואופן. אנחנו לא יכולים להשיג את המדרגה הזאת בשלמות. מה כן אנחנו יכולים? על ידי שאנחנו עובדים באיפה שאנחנו יכולים לעבוד. זאת אומרת, אדם משתדל לתקן את מידותיו, אדם משתדל לשפר את המעשים שלו, את המחשבות שלו, את הרצונות שלו. במקום שזה כן בידינו, על ידי זה אנחנו זוכים להמשיך, זה נקרא להמשיך הערה, אנחנו ממשיכים אור,
מהשאר החמישים של הקדושה, שזה יהיה לעתיד לבוא, אנחנו יכולים להמשיך כבר אל הימים שלנו, גם כבר אל המציאות שלנו, אנחנו יכולים להמשיך הערה מהמקום הזה. אבל להשיג את זה בשלמות, אי אפשר רק לעתיד לבוא. זה, למה? כי זה ההנהגה שתהיה בעולם הבא. אחרי הגאולה, עוד צדיקים גדולים זוכרו להשיג את זה, זוכרים להשיג את זה גם עכשיו בגן עדן. אבל בעולם שלנו, בעולם הזה, עכשיו אי אפשר להשיג את זה בשלמות. זה מדרגה רוחנית מאוד מאוד גבוהה. והמדרגה הזאת נקראת השאר החמישים של הקדושה. וזה מה שהתורה אומרת לנו. התורה אומרת לנו באמת כמה צריך לספור 49 יום. כי הספירת העומר זה מרמז על העבודה שלנו, העבודה הרוחנית שלנו. כי ספירה, יש לזה שתי משמעויות. אחד זה לספור, כפשוטו, 1, 2, 3. אבל המילה ספירה יש עוד משמעות. ספירה זה אור. זה ספיר, מלשון ספיר, וספיר זה אור. לכן יש ספירות, בעולמות הרוחניים יש ספירות, שזה לשון אורות שיש בעולמות. והתורה אומרת לנו, תספרו 49 יום, הכוונה, תאירו את ה-49 שערי קדושה שבתוככם. זה תיקון המידות ותיקון התאוות. ואם תעשו את זה, אז תזכו גם להאיר את השער החמישים של הקדושה. וזה מה שהתורה אומרת לנו, תספרו 50 יום. תאירו מה-50 שערי קדושה, תאירו לתוך המציאות שלכם, לתוך ה-49 שערי קדושה. וזה נקרא, תספרו 50 יום. והקדוש ברוך הוא נותן לנו את זה במתנה, כי אנחנו לא יכולים לעבוד שם. אז אנחנו מקבלים את זה במתנה. אז פה שואלים המפרשים שאלה, אם אנחנו מקבלים את זה במתנה, למה כתוב תספרו 50 יום? כאילו אנחנו, כביכול אנחנו עובדים על זה. שכתוב תספרו, תאירו אתם את השאר ה-50. זה לכאורה אנחנו עובדים על זה. אז אומרים המפרשים שהקדוש ברוך הוא אומר, אם אתם תעבדו על מה שאתם יכולים, שזה 49 שערי קדושה, מחשיב אני לכם את זה שאתם גם עבדתם על השאר ה-50. אף על פי שאת השאר ה-50 אני נותן לכם את זה במתנה. זה מתנה שאתם מקבלים. אבל אף על פי כן עשיתם מה שבכוחכם, אז אני מחשיב לכם את זה כאילו אתם עבדתם על זה. וזה עומק הדבר, תספרו 50 יום. שתאירו את השאר ה-50 לתוך המציאות שלנו, לתוך הדעת, לתוך ההבנה, לתוך ההשגות של האדם. תאירו מהשאר ה-50, ועל ידי זה, אמנם אני אעיר לכם את זה, אבל אני אחשיב לכם את זה כאילו אתם עושים את זה. זה בפשטות, זה הכלליות של מה שכתוב בתורה, תספרו 50 יום. אבל עכשיו אנחנו צריכים קצת להבין ולהתבונן יותר בעומק מה זה אומר הלכה למעשה. במציאות שלנו, מה זה אומר להאיר מהשאר ה-50 של הקדושה. 49 שערי קדושה אמרנו, זה בפשטות העבודה של האדם בעולם הזה. זאת אומרת, אדם משתדל לעבוד על הכעס, אדם משתדל לעבוד על ההקפדה, על הגאווה ועל שאר הדברים הלא טובים. זה העבודה שלנו. אבל מה זה להאיר מהשאר ה-50 של הקדושה? מה משמעות הדבר הזה כשאנחנו אומרים להאיר מהשאר ה-50 של הקדושה? בספרים הקדושים, ובעיקר בכתבי רבנו ארי ותלמידיו של רבנו ארי, אומרים, אמנם בשאר הזה זה עולם ומלואו, זה לא עולם ומלואו, זה עולמות. אין ספור עולמות יש בשאר ה-50 של הקדושה. אבל יש במקום הזה גם איזשהו כוח, איזשהו מדרגה רוחנית, שנקראת דעת עליונה. וכשאנחנו אומרים להאיר מהשאר ה-50 של הקדושה, כוונת הדברים להאיר מהדעת העליונה אל המציאות שלנו. באמת הדעת העליונה, אנחנו נשיג אותה רק לעתיד לבוא. אבל כבר עכשיו אפשר להמשיך הערה מהדעת העליונה לתוך המציאות שלנו. וזה הכוונה תספרו 50 יום. מה זה הדעת העליונה? כשאנחנו מאירים מהדעת העליונה, מה זה אומר? איך אנחנו מגלים את זה בתוכנו, הלכה למעשה? הדבר הראשון צריך לדעת שהמושג דעת, הרי זה אחד הכוחות שיש באדם. יש לנו כוח לחשוב, להתבונן, להבין דבר מתוך דבר, ויש לנו גם בתוך המחשבה ובתוך הנפש גם כוח של דעת. מה זה הכוח הזה של הדעת? יש כמה פירושים מהו כוח הדעת. אבל הפירוש הראשון, היסודי ביותר במושג דעת זה כשיש בתוך האדם כוח לחבר בין ניגודים. הדעת היא מחברת בין שתי דברים מנוגדים. כשיש דעת, האדם יכול לחבר בין ניגודים. כשאין דעת, אדם לא יכול לחבר בין שתי דברים מנוגדים. לכן התורה אומרת על ההתקשרות הראשונה שהיה לאדם וחווה. אדם איש, חווה אישה. וכולנו יודעים כמה קשה לחבר בשלום ובשלמות. מדוע?
מדוע קשה לחבר? מכיוון שזה שתי ניגודים מאוד מאוד גדולים. לא הבעל השם ולא האישה השמה. הם פשוט מנוגדים. ולמה אנחנו מנוגדים כל כך? כי הקדוש ברוך הוא ברא אותנו ככה. ברא אותנו מנוגדים. כשאנחנו כל כך מנוגדים, איך אפשר לחבר? אז אנחנו רואים, התורה מלמדת אותנו איך. ואדם ידע את חווה. הלשון ידע שיש דעת, שיש דעת עליונה, שנמשכת מהשאר החמישים של הקדושה, הבחינה של הדעת העליונה הזה לחבר בין ניגודים. ולכן, שלעתיד לבוא, כתוב ותמלא הארץ דעה, כמים לים מכסים, שהקדוש ברוך הוא יגלה את הדעת העליונה, מה כתוב בנביא? כתוב בנביא, וגר זאב עם כבש, וגדי עם נמר ירבץ. הניגודים הכי גדולים היום בעולם הזה, יהיה ביניהם שלום. כי אז כל הבריאה כולה תהיה בשלום. כי אז אפשר יהיה לחבר בין ניגודים. כי כל החיבור בין ניגודים, זה העניין של התגלות הדעת העליונה. לכן העבודה שלנו, בתספרו 50 יום להאיר מהשאר ה-50 של הקדושה, משמעות הדבר זה להאיר דעת כזאת לעשות שלום בכל הבחינות. ועכשיו, בעזרת השם, אנחנו נראה בכמה דוגמאות, כמה מצבים, כמה בחינות שאנחנו צריכים, העבודה שלנו בעולם הזה, לעשות שלום, ואי אפשר לעשות את השלום הזה רק על ידי ההמשכה מהדעת העליונה. הדעת העליונה היא העושה את השלום. כשאין דעת, לא יעזור שום דבר. לכן, זה הטעות של ממשלת ישראל. במקום לעבוד על הדעת העליונה, לעבור ולספור כל יום, להיפגש כל הכנסת ביחד, אתה יודע איזה מניין היה, 120 אנשים, בצאת הכוכבים, להתפלל ערבית ביחד, כמו ברסלב, בהתעוררות, בניגונים, ואחר כך לספור את ספירת העומר, ולכוון כל יום בספירת העומר, לכוון להמשיך מהדעת העליונה. אז היינו שולחים אליהם את אחד המקובלים הכי גדולים, היה עושה כוונות בהמשכת הדעת העליונה, פתאום היו מקבלים שכל אחר לגמרי, אבל אז היו יכולים לעשות שלום, רוצים לעשות שלום, אבל אי אפשר לעשות שלום, כי אין שלום כשאין דעת. כדי לעשות שלום צריך דעת, לכן הם לא מצליחים אף פעם לעשות שלום, כי הם לא מבינים שהם צריכים לספור ספירת העומר בכוונות. והיינו שולחים את אחד המקובלים הגדולים על הכנסת, היה מכוון והיה ממשיך להם דעת עליונה. בעזרת השם נקווה שלקראת ל"ג בעומר הם יתחילו לספור את זה. אנחנו מציעים להם שיעשו את זה כל ערב, אספת הכנסת, איש לא יעדר, כולם סופרים ביחד את ספירת העומר. אז אנחנו צריכים להתבונן בכמה בחינות, איך ממשיכים, ומה המשמעות להמשיך מהדעת העליונה. הדבר הראשון, הבחינה הראשונה שנתבונן בה, זה למעשה גם עיקר העבודה בספירת העומר. אחד הדברים שאנחנו צריכים לעשות אחדות, לאחד ולעשות שלום זה בתוך עם ישראל בעצמו. אנחנו רואים בעוונותינו הרבים כמה מחלוקות יש, כמה הקפדות, כמה כעסים יש בין איש לרעו. זה מתחיל מהמשפחה, הבעל והאישה, או ההורים והילדים, או הילדים בינם לבין עצמם. ואם הם מסתדרים, אז עם הסבא וסבתא לא מסתדרים. ואם מסתדרים עם הסבא וסבתא, אז לא מסתדרים עם האבא של הסבא. ואם מסתדרים כבר במשפחה הכל, אז בעבודה, בלימודים, בחברה, כל הזמן רואים אש של מחלוקות. כל הזמן יש איזה טענות, הקפדות, מריבות זה עם זה. מאיפה זה נמשך? מחוסר דת. כל זה נמשך מחוסר הדת העילה. כי הדת העליונה עושה שלום. אז אנחנו צריכים להמשיך שלום, לראות איך עושים שלום, להמשיך מהדת העליונה לעשות שלום בינינו, בין עם ישראל. הרי אנחנו רואים שעיקר הגאולה ועיקר תיקון העולם תלוי בשלום בינינו. לכן חז"ל אומרים, חז"ל עשו ישיבת מועצת החכמים ובדקו וחקרו והתבוננו לעומק הדבר. על מה נחרב בית המקדש השני? על מה חז"ל אומרים נחרב בית המקדש השני? שנאת חינם. כשאין דעת ואין שלום, אין בית המקדש, אין את הגאולה. כל מה שהמשיח לא יכול לבוא, זה בגלל שאין שלום בינינו. המשיח אומר לנו, רגע, הקדוש ברוך אומר לנו, גם אם לא תהיו הצדיקים הכי גדולים, אם תחזיקו את עצמכם אחד עם השני, ביחד בשלום, אני יכול להביא לכם את הגאולה. לכן המניעה הכי גדולה של הגאולה, של הרחמים על עם ישראל, זה דווקא הנקודה הזאת של חוסר השלום. איך אנחנו ממשיכים מהדעת העליונה, איך אנחנו ממשיכים לתוכנו, אלינו כדי לעשות שלום. הדבר הראשון, אם נתבונן, מדוע
מדוע בני אדם רבים וחולקים זה עם זה. בוא נסתכל קצת, למה יש כל כך הרבה ויכוחים, כל כך הרבה מחלוקות, כל כך הרבה מריבות אחד עם השני. אם אנחנו נתבונן קצת לעומק, עיקר המחלוקות ועיקר המריבות בין איש לרעהו, זה מכיוון שאנשים מנוגדים באופיים, בטבעם, זה רוצה קצת דברים שונים מהשני, ומתבונן על הדברים גם בדרך שונה, יש לו קו מחשבה שונה, ואז הוא גם, על פי הזה הוא גם מתנהג אחרת. ומדוע? מכיוון שכל אחד יש לו שורש אחר, יש לו תכונות אחרות, שורש נשמה אחר לגמרי. זה גורם גם שאנחנו נהיה שונים זה מזה. איך אנחנו יכולים לעשות אחדות בזה, זה עם זה? אומר פרי הארץ, בפרשת שופטים, פרי הארץ היה אחד מגדולי תלמידי המגיד ממזריץ', אומר פרי הארץ, ברגע שאנחנו נבין, שבאמת אנחנו לא יכולים בכלל להבין ולדון את השני, ואדרבה, ואם אנחנו כן רוצים לדון את השני, חז"ל אמרו לנו לכתחילה, אל תדון את חברך, עד שתגיע למקומו. ואם אתה מתעקש לדון, יש אנשים שהם מצד הדין, הם חייבים לדון. זה שורש הנשמה שלהם, אנחנו גם אותם מבינים. אז חז"ל התייחסו גם לזה. ואם אתה חייב לדון את חברך, לעולם הווה דן כל אדם לכף זכות. לכתחילה אל תדון, אבל אם אתה כן רוצה לדון, תדון אותו לכף זכות. פירוש הדבר, אנחנו צריכים להבין, למה לא לדון? אנחנו רואים עכשיו את פלוני, ראובן בן יעקב, מתנהג לא בסדר. תראה מה הוא עושה, איך הוא מתנהג וכן הלאה, לא יפה, כל מיני בחינות. למה שאני אדון אותו לכף זכות? למה שאני לא אכעס עליו? למה שאני לא אקפיד עליו אם הוא באמת מתנהג לא יפה? אומר פרי הארץ דבר נורא מאוד. אתה יודע למה אל תדון אותו לכף חובה? מכיוון שאתה לא יודע למה הוא מתנהג כפי שהוא מתנהג. יכול להיות שההתנהגות שלו, המציאות שלו, יש לו, אתה רואה שהוא כעסן, אתה רואה שהוא קמצן, אתה רואה שהוא מקפיד על כל דבר ודבר, או בעל גאווה. יכול להיות אתה צודק, נכון, יש לו את כל המידות האלה. אבל בוא תשאל את השאלה, למה יש לו את כל המידות האלה? ואז אנחנו שואלים באמת למה? אומר פרי הארץ, מכיוון שהקדוש ברוך הוא נתן לו את כל המידות האלה, והגביר בתוכו את כל המידות האלה, כדי שהאדם הזה, ראובן בן שמואל, שבחיים שלו פה בעולם הזה, יעסוק בתיקון הדברים האלה. ואתה, שאין לך את המידות האלה, זה לא בגלל שאתה יותר טוב ממנו, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא לך לא נתן את המידות האלה. אז לכן, כשאנחנו מבינים את היסוד הזה, שבעצם מידות רעות, תאוות, דפוסי התנהגות לא נכונים, לא מתוקנים, זה דבר לא טוב, זה דבר שצריך לתקן אותו. אבל בד בבד צריך לזכור את עומק הנקודה. האדם לא אשם בזה שיש לו את הדברים האלה. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שכל יהודי יעבור פה בעולם הזה ניסיונות, בחירה ועבודה. וכשאדם בא לעולם הזה, אז אומר פרי הארץ, הפוך, יש נשמות מאוד מאוד גבוהות, מאוד קדושות בשורש שלהם, ולכן הקדוש ברוך הוא נתן להם גם עבודה קשה. הוא נתן להם עבודה קשה פה בעולם. מה זה עבודה קשה בעולם? עבודה קשה בעולם זה מידות לא טובות. אז הוא עשה אותו יותר כעסן מאשר את האחרים. הוא עשה אותו יותר משוגע בתאוות מאשר את האחרים. למה? לא בגלל שהקדוש ברוך הוא לא מעריך אותו, לא מכבד אותו, או לא מעוניין בו. הפוך. וכמה שהקדוש ברוך הוא יודע שדווקא לו יש כוח לעבוד את העבודה הזאת. הוא יותר גדול, יש לו נשמה כל כך גדולה שהוא יכול לעשות את כל העבודות האלה. לכן אומר רבנו הארי הקדוש בשער הכוונות, בספר שנקרא שער הכוונות, דרוש א' בענייני פסח, הוא אומר, וכבר ידוע שאין היצר הרע נאחז דווקא בנשמות קדושות ועצומות מאוד מאוד. זה הלשון של רבנו הארי שם, בשער הכוונות. ולכן, אם אנחנו רואים בן אדם שלא מתנהג בסדר, אם זה אפשרי, אדרבה, נעזור לו, נעיר לו גם, נעיר לו בעין, נעיר לו באלף, נחזק אותו, שיתמודד עם זה. אבל אסור לדון אותו לכף חובה. מדוע אסור לדון אותו לכף חובה? כי חז"ל אומרים, אתה לא יודע את השורש שלו. זה הכוונה, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. מה זה מקומו? מה הכוונה עד שתגיע למקומו? כוונה עד שלא תדע את השורש של האדם הזה, באדם הראשון, בשורשי כל הנשמות, כל הגלגולים שעברו עליו, כל הניסיונות שעברו עליו מאז שהוא נברא, ועד הרגע הזה, אם אתה לא יודע את זה, אסור לך לדון אותו. ומי יודע כאלה דברים? רבנו, הרי הקדוש, משה רבנו ידעו את זה. אנחנו יכולים לדעת כאלה דברים? אנחנו בקושי יודעים איך קוראים לשני. אנחנו כבר דנים אותו לכף חובה. אז לכן, זה עומק הדבר. זה מה ש...
זה מה שהתורה אומרת, תמשיכו הערה מהחמישים שערי קדושה, שזה הדעת העילה, 50 יום, תאירו, תספרו 50 יום, תאירו מהדעת העילה, אל תוך המציאות שלנו, לתוך 49 שערי קדושה, תאירו את האור של הדעת העליונה, שזה האור של האחדות, זה האור של השלום. ובין אדם לחברו, בעניין של בין אדם לחברו, זה לדעת את היסוד העמוק הזה. אסור לנו לדון אף אדם לקו חובה. ומה זה אף אדם? אז הבנו אמר את התורה שעליה הוא אמר שצריך ללכת איתה עד ביאת משיח צדקנו, תורה רשפי ב', אז אמרה לאלוקי בעודי. אז הבנו אומר שמה, ואפילו מישהו רשע גמור, צריך לחפש בו עוד מעט טוב, ששמה הוא לא רשע. לחפש נקודות טובות אפילו במישהו רשע גמור. ועל ידי זה, הבנו אומר שם בתורה, כשאנחנו הולכים עם הדעת הזאת, עם הדעת העליונה הזאת, של לעשות שלום, מכיוון שאנחנו באמת לא יודעים מה הניסיונות של כל אחד, ומה הוא היה צריך לעבור כל אחד, ומה הוא צריך לתקן, ועד רבה, יכול להיות שאתה רואה אותו, אתה רואה אותו מסתובב ברחובות, מטורלל כזה, מסובב לגמרי, יכול להיות, זה פרי הארץ אומר, יכול להיות, הוא ככה אומר, יכול להיות שתיקח צדיק גמור, ותשים אותו בניסיונות של הבן אדם הזה, הוא יעשה פי 1,000 עבירות ממנו. מדוע? כי הצדיק הגמור לא יכול בכלל לרדת למקום כזה. ככה אומר פרי הארץ. וזה דעת גדולה מאוד, ללמוד להסתכל על הדברים. לכן רבנו אומר, ככל שאנחנו קונים את הדעת הזאת, אנחנו מזכים את כל ישראל. אנחנו יכולים בדעת הזאת, רבנו אומר את זה, בדעת הזאת אפשר להחזיר את כולם בתשובה. כי כל מה שאדם חוזר בתשובה, יש לפעמים, מה שאדם לא חוזר בתשובה, שעדיין לא הסתכלנו עליו בעין טובה. אם נדע להסתכל עליו בעין טובה, אומר רבנו, זה מכניס בו הרהורי תשובה. עצם העובדה שאתה מסתכל עליו בעין טובה, זה מעורר אותו להתקרב לקדוש ברוך הוא. זה דבר נורא מאוד, שאם היינו יכולים לדון, ללמוד את הדעת הזאת, כל פעם להעמיק בזה ולהתבונן בזה ולהתפלל שנזכה לזה, על ידי זה, אולי זה מה שהזוהר אומר, אם היה מניין אחד, חדה בי כנישתה, הזוהר הזה שאומר, אם היה מניין אחד בעם ישראל, היה אפשר להביא את משיח צדקנו. אז איזה מניין צריך? מניין של עין טובה. מניין של אנשים, 10 אנשים שיכולים לדון את כל העולם לכף זכות. אם היה כזה מניין, אז היה אפשר כבר להביא את הגאולה. אז זה נקרא בחינה אחת להמשיך מהדעת העליונה, מ50 שערי קדושה, להמשיך דעת כזאת שעושה שלום. אז קודם כל, לעשות שלום בין אדם לחברו. ועל ידי הדרך הזאת שהצדיקים מגלים לנו, בפרט בדורות האחרונים, שצריך לכל העבודה שלנו, אחד היסודות הגדולים של העבודה שלנו, זה לעשות שלום בין אדם לחברו, זה הנקודה הזאת. אז עכשיו נקיים את הדיבור של רבנו. רבנו אמר שצריך אפילו במישהו רשע גמור לחפש בעוד איזה נקודה טובה. אז קודם כל אנחנו לא יודעים אם זה רשע גמור. לא ידוע לנו. אבל אנחנו מאמינים באמונה שלמה שיאיר לפיד, בעזרת השם, עוד כמה ימים מתחיל לעשות התבודדות, והוא יבוא, יתחילו לעבור עליו צמצומים, והוא יבוא לביבי, לתניהו, יגיד לו, ביבי, אני לא יודע מה עובר עליי, איזה חושך, איזה צמצום. אז ביבי יגיד לו, יאיר, תשמע, תיקח משיבת נפש, זה דיבורים של התחזקות של רבי נתן ורבנו, וביבי יגיד לו, תשמע, אתה חייב לקרוא כל יום 2-3 עמודים של משיבת נפש. אז זה לא יהיה לו ברירה, הוא ילך, הוא יקרא, יחזור, הוא יביא לו, אומר לו, מה, ממש התחזקתי, ממש התעוררתי, ברוך השם, חזרתי לעצמי. אז זה ודאי שכולם, כל יהודי בסופו של דבר יגיע ללמוד את משיבת נפש. אז זה הבחינה הראשונה להמשיך מהדעת העליונה, לעשות שלום בין אדם לחברו. יש עוד בחינה בלעשות שלום, וזה לעשות שלום בתוכנו, בעצמנו, בתוך העצמיות שלנו. כמו שכתוב, אין שלום בעצמיו. יש כזה בחינה שמה זה אין שלום בעצמיו? אין שלום בתוך האדם, בתוך העצמיות, פנימיות האדם, אין שלום. מה זה אין שלום? הוא מרגיש שיש בתוכו כל מיני דברים סותרים, מנוגדים זה את זה. יש, פעם הוא רוצה, ב8 בבוקר הוא רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. ב9 בבוקר הוא רוצה להיות והוא רוח ומכפר עוון מה שהוא רוצה. ב9:30 הוא שוב פעם התהפך לתלמיד רבי שמעון בר יוחאי, הוא קצת ירד. ב10:15 הוא כבר רוצה להיות בדיוק בצד השני של כדור הארץ. זה נקרא להט החרב המתהפכת. הנפש של האדם מתהפכת מימין לשמאל, מלמעלה למטה, ואנחנו לא רואים, אין שלום בעצמי, אומר דוד המלך, מפני חטאתי. אז זה דבר אחד, זה בחינה אחת.
יש עוד בחינה שאין שלום בתוך האדם עצמו. האדם אין לו שלום עם הקדוש ברוך הוא. הוא לא מסתדר עם הקדוש ברוך הוא. מה הכוונה לא מסתדר עם הקדוש ברוך הוא? אמרתי פעם את זה למישהו, אתה לא מסתדר עם הקדוש ברוך הוא. אמר, חס ושלום. דווקא עם הקדוש ברוך הוא אני היחידי שמסתדר, אני לא מסתדר עם אף אחד. אבל איתו אני דווקא מסתדר. אמרתי לו, לא, יש דבר שנקרא להסתדר איתו בעומק, בעומק ההבנה ובעומק הנפש. כשאדם, הרבה פעמים, יש לנו, אנחנו נמצאים באיזשהו הנהגה מסוימת, באיזו מציאות מסוימת. וההנהגה הזאת היא בעצם לא נראית לנו. משהו לא מסתדר לנו עם ההנהגה. דוגמה לדבר שאנחנו לא מסתדרים עם ההנהגה, ברוך השם, לפני כמה שבועות ניגש אל היהודי, אמר לי, תראה, ברוך השם יש לי, אני לא זוכר, 7 או 8 ילדים, והוא מאוד משתדל בפרנסה, ויש לו גם ברוך השם יראת שמיים, משתדלים להתחזק בזה. ואני לא מבין, הוא אמר לי, אני לא מבין את הקדוש ברוך הוא. אמרתי לו, מה אתה לא מבין בקדוש ברוך הוא? הוא אומר, תראה, חסר לי 2,000 שקל בחודש, ואני יכול לקיים את המשפחה שלי בכבוד, בינוני לגמרי, אני לא רוצה לקנות מטוסים, לא רוצה לקנות מרצדסים, לא וילות, פשוט להביא אוכל לילדים בצורה מספיקה, שנזכה לענג את השבת, לקנות ממתקים, לשלם למוסדות לימוד. הוא אומר, כל חודש חסר לי 2,000 שקל, אני הופך את העולם, לא מצליח להשיג את זה. אמר לי, תגיד, לקדוש ברוך הוא יש בעיה לתת לי עוד 2,000 שקל לחודש? מה הבעיה של הקדוש ברוך הוא לתת לי את ה-2,000 שקל לחודש? זה מקרה אחד. מקרה אחר, בא אליי בעל, ואומר, תראה, אשתי צדיקה ואני אוהב אותה, ברוך השם. אני לא מבין למה כל יום עובר עליה איזה 30-40 דקות שאני צריך לתקן השעה, אני צריך לעבור את התיקון של הביזיונות, שמבריאת העולם עוד לא היה כאלה ביזיונות. למה אני צריך לעבור את זה? אמר, אתה יודע מה, גם אני צריך לעבור, ישמע ביזיונו ידום וישתוק, אי אפשר לצמצם את זה ל10 דקות, למה זה כל כך הרבה זמן? אז הוא אמר, מה הבעיה לקדוש ברוך הוא קצת לשנות לה את הנפש? מה הבעיה הגדולה בזה? זה עוד דוגמה. וכך, בעצם החיים שלנו מלאים מצבים שבעצם אנחנו לא בדיוק מסתדרים עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא מבינים למה הקדוש ברוך הוא מנהיג את זה. מישהו בא ואמר לי, תשמע, אני חושב שאם הקדוש ברוך הוא היה מתייעץ איתי, הייתי ממש משנה לו, הרבה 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 דברים הייתי משנה לו לטובה. אמרתי לו, מה אתה רוצה להיות יועץ של הקדוש ברוך הוא? אז הוא אמר לי, הוא תלמיד חכם. אמר לי, כן, כתוב במדרש רבה, זה השרבה פרשת בראשית, שלפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא התייעץ עם נשמות ישראל. הוא אומר, אתה רואה, עוד לפני בריאת העולם היינו יועצים של הקדוש ברוך הוא. למה עכשיו הוא לא מתייעץ איתנו? אמרתי לו, באמת קושייה גדולה מאוד. אבל אמרתי לו, אבל בכל אופן אני אשתדל לענות לך על הקושייה הזאת. אתה שואל עכשיו, למה הקדוש ברוך הוא עכשיו לא מתייעץ איתך? אתה אומר, לפני בריאת העולם הוא התייעץ איתך, אז למה עכשיו הוא לא מתייעץ איתך? אמרתי לו, תראה, לפני בריאת העולם הוא שאל אותנו איך לברוא את העולם. אז כל אחד נתן לו עצה איך לברוא את העולם. תבין, בדיוק איך שאתה נתת לו עצה, ככה הוא ברא לך את העולם. אתה נתת לו עצה להכניס אותך לכאלה צמצורים. אז עכשיו, אז הוא אמר, טוב, אני רוצה להתחרט. אז אתה, אמרתי לו, תדע לך, אמרת לקדוש ברוך הוא, גם אם אני אתחרט, אל תשמע לי. כי יכול להיות שאני אשנה את דעתי, אבל אני אבקש ממך, אל תשמע לי. אז אמר לי, מה, ככה זה היה? אמרתי לו, כן, ככה זה היה. אז הוא אומר, טוב, אם ככה, אז אני חוזר בי. לא רוצה לייעץ הקדוש ברוך הוא. אבל בעומק הדבר, באמת, לכל אחד מאיתנו, יש קושיות על הנהגה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא מבינים למה הקדוש ברוך הוא בדיוק ככה מנהיג את העולם. כאלה צמצומים, כאלה ניסיונות, כאלה קשיים. אי אפשר קצת לשנות את זה? אי אפשר קצת להקל בעבודה? אז זה נקרא סתירות. שיש לנו סתירה בתוכנו באמונה שהיא לא שלמה. כי מה היא שלמות האמונה? שלמות האמונה זה שתי מדרגות. האמונה השלמה זה שתי מדרגות. מדרגה אחת זה שהשם עושה את הכל. כל הבריאה כולה, הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. המדרגה השנייה של האמונה זה לדעת לא רק שהשם עושה את הכל, תודה רבה. לא רק שהשם עושה את הכל, אלא גם שהשם עושה את הכל לטובה. זה נקרא שלמות האמונה. לדעת שהשם עושה את הכל, וגם שהכל לטובה. הכל לטובה. מישהו שאל אותי, אתה בטוח ב-100% שהכל לטובה? הכל לטובה. אמרתי לו, זה הניסיונות שלנו באמונה. הניסיונות שלנו באמונה זה באמת לדעת שבאמת גם מה שקשה לנו, ויש לנו
סתירה, ואנחנו לא מבינים. וכבר משה רבנו שאל את הקדוש ברוך הוא, שהוא ראה את פטירת רבי עקיבא, אז הוא אמר, זו תורה וזו שכרה. כבר למשה היה קושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ובאמת התשובה היא, באמת הכל לטובה. אבל מאוד קשה להשלים עם זה. קשה לנו בפנימיות שלנו לראות איך שכל ההנהגה, אין דין. גם הדין הוא בעצם חסד. זה חסד שמתחפש בדין. זה לא דין אמיתי. אז זה אומר רבנו בליקוטי מוהר"ן, שלהבין את זה, להשלים עם זה, להפנים את זה, ולזכות לאמונה שלמה. שכשיש אמונה שלמה, באיזה מצב האדם נמצא, אז האדם זוכה לשמחה אמיתית. כי השמחה זה האמונה השלמה. כל הצער, העצבות, כל מיני דיכאונות שאנחנו נופלים לתוכם, השורש שלהם זה חסרון באמונה השלמה. עכשיו, אם מי שרוצה לתקן את העצבות ואת הצער שיש בתוכנו, זה הכל נובע מהשורש העליון הזה, שהכל לטובה. כי אם אנחנו מבינים שהכל לטובה, כל פרט בבריאה, וכל מה שנראה לנו הצער הכי גדול, גם זה לטובה גדולה, כרגע זה גנוז למה זה לטובה, אבל זה לטובה גדולה. ככל שאנחנו מפנימים את זה ומאירים את זה יותר בתוכנו, על ידי זה אנחנו זוכים יותר ויותר, אנחנו זוכים לשמחה. אבל כדי לזכות לזה, רבנו מגלה לנו בזה סוד מאוד גדול, כדי לזכות לזה צריכים להמשיך הערה מהדעת העליונה. כי אי אפשר לזכות לדעת הזאת, רק זה דעת עליונה. בעולם הזה, מצד המציאות של העולם, החוכמה של העולם, התורה של העולם הזה, אי אפשר להשיג את זה. זה הכל סתירה, זה הכל קושיות. למה השם עושה ככה? מצד הדעת העילה נמשך האור הזה לעשות אחדות בין כל הסתירות של בהנהגת של הקדוש ברוך הוא. ולכן רבנו אומר בתורה ד', כשאדם יודע שכל מאורעותיו הם לטובתו, זאת הבחינה עם אין עולם הבא. עולם הבא זה השער החמישים, זה הדעת העליונה. לכן רבנו אומר, ככל שאנחנו משיגים שכל מאורעותינו זה לטובה, כולל הירידות, כולל הנפילות, כולל המשברים, כולל הכל, הכל זה אך ורק לטובה, נצחית, שלא תמיד אנחנו משיגים אותה. עכשיו זה רק להתקשר עם זה בדרך של אמונה. זה נקרא הערה והשגה מהשער החמישים של הקדושה. וזה העבודה של ימי העומר. אנחנו בימי העומר עובדים על 49 שערי קדושה. לכן אנחנו סופרים 49 יום. אבל צריך לכוון בזה מה שהתורה אומרת. תספרו 50 יום, תאירו גם מהשער החמישים, שזה הדת העליונה. לעשות שלום בתוך עצמנו, בין הסתירות שנמצאות בתוכנו. למה זה כך ולמה זה כך? אז בפועל מה לעשות? אתה מרגיש שיש סתירות, לך תגיד לקדוש ברוך הוא, ואתה דבר איתו בצורה הכי פשוטה, תגיד לו, אבא, אני לא מבין כלום, אני לא רואה כלום, אני לא יודע, לי יש קושיות, לא זכיתי להבין, אבל אני מאמין שהכל לטובה. ותאיר בתוכי את האור הזה, לסמוח ולקבל את זה באהבה ובשמחה, לראות שבאמת הכל לטובה. יש עוד בחינה אחת, שקצת נתבונן בה, להמשכה מהדעת העליונה. אבל לפני זה, נספר סיפור, מעשה שמובא בגמרא. בגמרא במסכת בבא בתרא, הגמרא מספרת שישבו החכמים בישיבה ודנו בסוגיה בהלכה. סוגיה בהלכה זה, יש שובח ובשובח יש גוזלים. והגוזלים יוצאים מהשובח ומדדים, מטיילים לפני השובח. הגמרא שואלת, איך נדע אם הגוזלים הם שייכים לשובח או לא שייכים לשובח? למה זה חשוב לדעת? יש בזה כמה שאלות הלכתיות. יש שאלה בהלכות יום טוב, ויש שאלה בהלכות חושן משפט. אז הגמרא דנה בזה. הגמרא דנה בזה. אומרת הגמרא יסוד. הגמרא אומרת יסוד בזה. אמרו חכמים, גוזל לא יכול לדדות יותר מ-50 אמה. גוזל מדדה עד 50 אמה. אם אתה מצאת גוזל שהוא מחוץ ל-50, הוא יותר מ-50 אמה מהשובח, תדע לך, הוא לא שייך לשובח. זה בא ממקום אחר. אז הגוזל הזה הוא בא ממקום אחר, הוא לא שייך לשובח. ככה אומרת הגמרא. אומרת הגמרא שאחד החכמים, רבי ירמיה, היה אוהב לשאול הרבה שאלות. ולכן יש כזאת לשון. באי רבי ירמיה, שאל רבי ירמיה. רבי ירמיה היה שואל שאלות. אומרת הגמרא, רבי ירמיה שאל שאלה. הוא אמר, מה הדין? אמרתם, אם הוא בתוך 50 אמה לשובח, הוא שייך לשובח. אם הוא מחוץ ל-50 אמה, אז הוא לא שייך לשובח. שאל אותם רבי ירמיה, מה הדין גוזל? רגל אחד בתוך ה-50 אמה, רגל אחד מחוץ ל-50 אמה.
אבל שמעו את החכמים את השאלה הזאת, אומרת הגמרא, גירשו אותו מהבית מדרש, גירשו אותו בישיבה. אמרו לו, אומרים, מסבירים המפרשים, עכשיו תגיד איזה אדם ילך לבדוד בדיוק 50 אמה, הוא יעשה קו מדויק, בדיוק של 50 אמה, ובקו הזה בדיוק יוצג גוזל, רגל אחת פה ורגל אחת פה. אמרו לו, איזה שאלות אתה שואל אותנו? גירשו אותו מבית המדרש. זה כתוב בתחילת הגמרא במסכת בבא בתרא. הרבה דפים אחרי זה, באותו גמרא, אומרת הגמרא שהחכמים, היה להם כמה שאלות שהם התקשו בהם. אחת השאלות הייתה, הגמרא שאלה בדיני עדות. עד שמעיד בעל פה, ויש עד אחד שמעיד בכתב. אפשר לצרף אותם להיות שתי עדים, כי על פי שתי עדים יקום דבר, אפשר לצרף שתי עדים, אחד בעל פה, אחד בכתב. לא ידעו החכמים לענות על זה. אמרו, בוא נשאל את רבי ירמיה, אותו אחד שסילקנו אותו, בוא נראה. אז שלחו לו את השאלה הזאת, אמר להם רבי ירמיה, איני כדאי, שאני תלמידכם ואיני כדאי לענות לכם, אבל תלמידכם אומר, מצטרפים. ואז הם התבוננו בזה, ראו שזו התשובה האמיתית, קיבלו את זה. לאחר מכן שאלו אותו עוד שאלה, שאלו את רבי ירמיה עוד שאלה. אמרו לו, שאלו אותו, עד אחד העיד בבית דין אחד, והעד השני העיד בבית דין אחר. האם שתי הבדי דין יכולים להצטרף ביחד ולחשיב את זה שיש פה עדות של שתי עדים? אותו דבר, אמר להם, איני כדאי, איני ראוי לענות לכם, אבל תלמידכם אומר, מצטרפים. ראו החכמים שרבי ירמיה הוא חכם גדול מאוד, יחזיר אותו בחזרה לבית המדרש. ואז, ומאז, ברוך השם, רבי ירמיה לומד בבית המדרש. זה הסיפור שמובא בגמרא במסכת בבא בתרא. אומר על זה רבנו ארי, אומר על זה דבר נורא מאוד. אומר פירוש על הסיפור הזה, פירוש נורא מאוד. הוא אומר, באמת חכמים לכתחילה לא הבינו מה שרבי ירמיה אמר. שהוא שאל אותם על גוזל, רגל אחד בתוך החמישים אמה, רגל אחד מחוץ לחמישים אמה, אומר רבנו ארי בשאר הגלגולים, אומר הם לא הבינו מה הוא שאל אותם. הוא באמת היה חכם כזה גדול, הוא שאל אותם שאלה על דרך הסוד. והם לא הבינו בכלל שהוא שאל אותם סודות, את סודות התורה, לא פשט התורה. מה הוא שאל אותם? הוא אמר, גוזל זה נשמות ישראל. רגל זה נקרא השגה. לכן אנחנו אומרים, יש שלושה רגלים. או עלייה לרגל, להעלות את ההשגות. זה זמנים, היום טוב, פסח, שבוע, סוכות, זה נקרא רגלים. זה ימים שמסוגלים להשגות, לכן נקראים עלייה לרגל. אנחנו מעלים את ההשגות שלנו. רגל כתוב, חייב אדם לקבל פני רבו ברגל. כי בזמן החג, אדם יכול לקבל יותר השגות מהרב שלו. לכן צריך ללכת אליו. אז העניין של הרגל זה עניין של השגה. אומר רבנו ארי הקדוש, מה שאל אותם רבי ירמיה? אמר, גוזל זה נשמות ישראל, שמדדים בעולם הזה. והוא שאל אותם, האם יכול להיות שאנחנו נקבל השגה אחת בתוך ה-49 שערי קדושה, אבל בד בבד יהיה לנו רגל אחת גם מחוץ לשער, מחוץ ל-50 אמה, מהשער ה-50 של הקדושה? זה הוא שאל אותם. והם לא הבינו את השאלה שלו. אז הם חשבו שהוא מטריד אותם, לכן הם סילקו אותו. מתי הם זכו לדעת שבעצם רבי ירמיה שאל אותם שאלה עמוקה? שהם שאלו אותו, עד אחד בכתב, עד אחד שבעל פה, מצטרפים זה בזה? שהוא אמר להם, כן, שהוא אמר להם, כן מצטרפים, אז אומר הבן איש חי, שהוא ענה להם תשובה מאוד עמוקה. מה זה עד? כתוב על לוחות הברית, לוחות העדות. למה זה נקרא לוחות העדות? כי התורה נקראת עדות. עדות של האמונה, עדות של הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ויש לנו שתי תורות. יש לנו תורה שבכתב, תורה שבעל פה. הם שאלו אותו עד אחד שבכתב, עד אחד שבעל פה. עד אחד שבכתב, עד אחד שבעל פה. האם אתה יודע את הסוד של לצרף את התורה שבכתב ולהעיר לתוך התורה שבעל פה? אמר להם, איני כדאי, אני לא ראוי, אבל כן, אפשר לצרף את זה. אפשר להעיר את התורה שבכתב לתוך התורה שבעל פה. שהם, אומר הבן איש חי, אז הם הבינו שרבי ירמיה שואל אותם שאלות מאוד מאוד לעומק, לכן החזירו אותו לבית המדרש. אז זה הסיפור. אז אומר על זה רבנו ארי דבר נורא. הוא אומר, מכיוון שרבי ירמיה סבל צער וביזיון, ובאמת לא באשמתו, כי הוא כן כיוון בשאלותיו לשם שמיים, אומר רבנו ארי, על כן היום, במטיפתא דרקיה, זה נקרא ישיבה של מעלה, בישיבה של מעלה, כל שאלה שרוצים לשאול, צריך להביא את זה לרבי ירמיה, והוא שואל את כל השאלות. הוא מכניס ומוציא את השאלות. הוא שואל את השאלות והוא עונה את התשובות. מדוע? מכיוון שהוא סבל אלבון בעולם הזה. לכן רואים, אם לפעמים סובלים אלבונות בעולם הזה, כדאי. מי יודע מה מכינים לך לעולם הבא? אז מרבי ירמיה רואים את המעשה הזה.
מוסיף על זה רבנו חיים ויטל, הוא אומר, וכמדומני ששמעתי גם שהוא השומר בפתח של מטיפת הדרכיה. זהו הסתפק קצת אם רבנו ארי אמר לו את היסוד הזה. אבל על כל פנים, אז זה רבי ירמיה, זה באמת עומק השאלה שלו היה. אז מה רבי ירמיה שאל? רבי ירמיה בעצם דיבר על כל מה שדיברנו היום, על ספירת העומר. הוא אמר להם, הוא שאל אותם, האם בספירת העומר אפשר להמשיך מהשאר החמישים של הקדושה לתוך ה-49 שערי קדושה, או שאי אפשר? זאת אומרת, יש גוזל שרגל אחד פה ורגל אחד פה, מה הדין שלו? האם זה קיים במציאות כזו דבר? ובאמת, התשובה היא שזה כל העניין של העומר. כל העניין של העומר זה אנחנו עושים את העבודה שלנו פה, לפי ההבנה שלנו. זאת אומרת, מתקנים את המידות, משתדל מספור את העומר, להתפלל השם, לקיים את המצוות, בפשטות, להתחזק, ולדעת, בד בבד, לכוון ולדעת, שעל ידי זה נמשך עלינו הערה מהדעת העליונה. והדעת העליונה זה הדעת של השלום, לעשות שלום בין ניגודים, לעשות שלום בין סתירות. וזו השאלה הייתה שרבי ירמיה שאל אותם. היינו רמז, הגמרא שדנה בכל זה, אז הגמרא אומרת גוזל מדדה. עד כמה יכול לדדות. הגמרא לא אומרת גוזל הולך, קופץ, אלא גוזל מדדה. בדרך כלל הלשון מדדה, על מי אומרים שהוא מדדה בדרך כלל? בדרך כלל לילדים קטנים, תינוקות, שעכשיו בדיוק לומדים ומתחילים ללכת, הם עדיין מדדים. הם לא הולכים כמו אדם גדול, הם עדיין מדדים. הלשון לדדות זה הסוד של ספירת העומר. בימי העומר אנחנו נקראים מבחינה רוחנית קטנים. אנחנו רוצים לדדות, אנחנו מדדים. כל יום אנחנו מדדים, לאן אנחנו מדדים? לחג שבועות. בחג שבועות אנחנו זוכים לקבל הערה גדולה מאוד מסוד הכתר העליון, מסוד השער החמישים של הקדושה. כי כל ספירת העומר אנחנו בתוך ה-49 שערי קדושה מדדים לאן? מדדים אל שבועות, למדרגה של שבועות. בשבועות, כל העניין של שבועות, זה הכל זה להאיר מהדעת העליונה. כל הכוונות והסודות והבחינות והאורות והתפילות של שבועות זה הכל לקבל מהדעת העליונה. לכן יש את המקווה של שבועות שצריך לכוון שם על הכתרים, על הכתר העליון. מה זה לכוון על הכתר העליון? לכוון לקבל מהדעת העליונה. לקבל מבחינת השלום. יש מזמור בתהילים, מזמור מבית בתהילים, אומרים את זה גם בתיקון הכללי, גם בתיקון חצות. מה שאנחנו אומרים, כאייל תהרוג על אפיקי מים, כנפשי תהרוג עליך אלוקים. בהמשך המזמור יש שם הפסוק. כתוב שם בפסוק, עדדם עד בית אלוקים. מה זה עדדם עד בית אלוקים? אומר, הרי תיקון חצות תיקן רבנו ארי. פירש אותו ויוסיף בו עוד סודות וכוונות הרשש. אז הרשש מוסיף שם הכוונה. עדדם עד בית אלוקים, אומר הרשש. עדדם, מה גימטריה של המילה עדדם? א' ד' ד' מ' 49. כלומר, בימי העומר יש לכוון עדדם שאנחנו מדדים לבית אלוקים. ומה זה הבית אלוקים שאנחנו מדדים? זה שבועות, זה השער החמישים של הקדושה. בית המקדש, השבועות, השער החמישים, זה הכל אותו בחינה. להמשיך מהדעת העליונה, מהדעת של השלום. לכן הגמרא שמדברת על הגוזל, אומרת גוזל מדדה. לרמוז לנו את העניין הזה שאנחנו עכשיו גוזלים מדדים. בימי העומר, מבחינה רוחנית אנחנו נקראים גוזלים מדדים, בשבועות אנחנו מקבלים את כל הבחינה העליונה של הדברים. אז זה קצת רמז על העניין הזה. עכשיו נראה עוד בחינה, עוד דבר להבין את השלום. את השלום שיש בין ניגודים, בין סתירות. כי אמרנו, הדעת העליונה עושה שלום. עושה שלום במרומיו. מה זה עושה שלום במרומיו? זה הדעת העליונה, עושה שלום למעלה למעלה. אנחנו מבקשים, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל. אנחנו מבקשים להמשיך מהדעת העליונה אלינו, למציאות שבה אנחנו נמצאים. אז יש עוד בחינה לעשות שלום, להמשיך את זה מהדעת העליונה. עכשיו אנחנו קצת ניכנס פה לאיזושהי נקודה עמוקה. בעבר קצת דיברנו על הנקודה הזאת, קצת נחזור על זה. יש קושייה וסתירה ידועה בהבנה שלנו על הנהגת העולם. אז זה סתירה וקושייה ידועה מאוד, והיא מה שנקראת בהרבה בספרים הקדושים, הסתירה של הבחירה והידיעה. נסביר קצת מה זה הסתירה של הבחירה והידיעה. הבחירה זה אומר שאדם בעולם הזה יש לו את הכוח לבחור בטוב ולהתרחק מהרע. מאיפה אנחנו יודעים שיש לנו את הכוח של הבחירה? מי אמר לנו את זה? אולי יהיה לנו בחירה.
באמת, אנחנו יודעים שיש לנו בחירה, כי התורה כותבת את זה. התורה אומרת, ראה אנוכי נותן לפניכם את החיים ואת המוות, את הטוב ואת הרע, ובחרת בחיים. התורה מגלה לנו שיש לנו בחירה. אם התורה לא הייתה מגלה, אנחנו יכולים לשאול אלף שאלות על זה. אבל התורה היא תורת אמת. והתורה אומרת שיש בחירה, זאת אומרת שיש לנו בחירה. זאת אומרת שהתורה אומרת לנו, מציעה לנו, מצווה לנו, תתרחק מהרע ותבחר בטוב. זה דבר אחד. זה הבחירה, זה יסוד הבחירה. מהו יסוד הידיעה? יסוד הידיעה, הרבה פעמים מסבירים שיסוד הידיעה, שהקדוש ברוך הוא יודע מה אנחנו נעשה עוד שעתיים. ולא רק עוד שעתיים, גם עוד שלוש שעות. אם הקדוש ברוך הוא יודע עכשיו מה נעשה עוד מעט, איך יש לנו בחירה, כבר הוא יודע עכשיו שבעוד שעתיים כן נכנס או לא נכנס. כן נחשוב מחשבה לא טובה או לא נחשוב. אז איך יש לאדם בחירה אם כבר עכשיו זה ידוע? בדרך כלל ככה מסבירים את הקושייה, את הקושייה של את עניין הידיעה. אבל באמת עניין הידיעה הוא הרבה הרבה יותר עמוק והרבה יותר קשה. כי עניין הידיעה הזה, זה לא שהקדוש ברוך הוא יודע מה אנחנו נעשה עוד שעתיים. זה לא נקרא הידיעה. הידיעה זה שהקדוש ברוך הוא מהווה ובורא ועושה את המציאות שלנו עוד שעתיים. ואין עוד מלבדו. זאת אומרת, עוד שעתיים כל מחשבה, תנועה ודיבור ומעשה שנעשה, זה הכל בעצם מציאות שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. כי הידיעה של הקדוש ברוך הוא זה נקרא שם הוויה. הוא מהווה אותנו לעשות ולהיות וכל המציאות שלנו בדיוק עוד שעתיים, בדיוק מה שנעשה. ואותו דבר גם אחר בבוקר. הקדוש ברוך הוא מהווה את המציאות. זה לא שיש איזה מציאות והקדוש ברוך הוא יודע אותה. זה הרבה יותר חזק. זה הרבה יותר עמוק ופנימי. הקדוש ברוך הוא מהווה את המציאות להיות בדיוק כמו שהוא יודע אותה. לכן אין תנועה בכל הבריאה כולה שזה לא הוויית השם. זה נקרא שם הוויה. בעומק הדבר, זה המשמעות של להגיד שם הוויה. י' כ' ו' כ', שהוא מהווה את כל המציאות להיות בדיוק כמו שהיא. אם הקדוש ברוך הוא מהווה את כל המציאות להיות בצורה מסוימת, איך יכול להיות בחירה לאדם? זה הסתירה הכי גדולה. זה לא יכול להיות שיש בחירה לאדם. אומר על זה רבנו, רבנו אומר, נכון, זה סתירה, זה קושייה, אל תנסה בכלל ליישב אותה. מדוע לא? מכיוון שאומר רבנו, לעתיד לבוא, יהיה לנו אישור. הקדוש ברוך הוא יגלה לנו את הסוד של הסתירה בין הבחירה והידיעה. אבל תדע לך, בגדר האדם, בעולם הזה, אדם לא יכול להשיג בשום פנים ואופן איך ליישב את הסתירה ואת הידיעה. לכן, אנחנו בכלל לא מתחילים לנסות להבין איך יכול להיות שהשם מהווה את כל הבריאה, ואיך יש לנו עדיין בחירה. אנחנו לא מנסים ליישב את הקושייה והסתירה הזאת. כי הצדיקים אמרו לנו, אין מה ליישב את זה. אין לך מה לנסות ליישב את זה, כי זה בלתי אפשרי. מלאכים בעולם הבא, לעתיד לבוא, יהיה לנו יישוב לזה. פה, בעולם הזה, במציאות שבה אנחנו נמצאים, ההשגה של הבן אדם, מהגדול ביותר, עד הקטן ביותר, לא יכול ליישב את הסתירה הזאת. לכן, קודם כל, אנחנו בכלל לא באים ליישב את זה. כי אי אפשר ליישב את זה. אבל אומר רבנו, דבר נפלא מאוד ויסוד מאוד גדול. ליישב את זה אנחנו לא יכולים. להסביר את הסתירה הזאת אנחנו לא יכולים. אבל אנחנו יכולים לעשות שלום בסתירה הזאת. יש עניין גדול לעשות שלום בסתירה הזאת. רבנו מדבר על הקושייה של הבחירה והידיעה בתורה כף א' בליקוטי מוהר"ן. אבל שם רבנו מדבר מאוד בקיצור. רבי נתן והביאור הליקוטים מרחיבים מאוד בעניין הזה. ואומר הביאור הליקוטים, אומר יסוד מאוד גדול, זה אחד המפרשים החשובים של ליקוטי מוהר"ן. אומר יסוד מאוד גדול, אומר ככל שאדם יוכל יותר ליישב, לעשות שלום בין הבחירה לבין הידיעה, כך הוא זוכה יותר לתיקון השלם שלו. תיקון הנפש של האדם תלוי בלעשות שלום בין הבחירה והידיעה. כך אומר הביאור הליקוטים. וזו העבודה, וזו העבודה בעצם של הצדיקים, תמיד היה לעשות שלום בין שתי הדברים. עכשיו נסביר קצת הלכה למעשה, מה זה נקרא לעשות שלום בין הבחירה והידיעה. הרי אתה אומר שאי אפשר להבין את זה. אי אפשר ליישב את הסתירה הזאת. אז מה זה נקרא לעשות שלום בין הבחירה והידיעה? אז אומר, רבנו מגלנו בזה יסוד מאוד גדול. הוא אומר, מכיוון שהבחירה והידיעה זה שני מיני דעת, שני מיני הסתכלות על העולם, על המציאות שלנו. אחד, אנחנו יכולים להסתכל על המציאות שלנו מצד הבחירה, שזה הכל תלוי בנו. באמת תלוי בנו, להיות סור מרע, עשה טוב, לתקן את העולם, לשפר את העולם, זה תלוי בנו. זה צד אחד של להסתכל. הצד השני של ההסתכלות, השם עושה את הכל וזה לא תלוי בנו. אז אומר, רבנו מגלה לנו, אומר, באמת שניהם אמת, וכל אחד בזמנו ובמצב שלו. מה הכוונה? לפעמים הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, כל אחד מאיתנו,
בהנהגה של בחירה. ואז אנחנו צריכים לדעת איך להתנהג נכון, שעכשיו הבחירה מנהיגה אותנו. ולפעמים, הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו בהנהגה של ידיעה, ואנחנו צריכים לדעת איך להתנהג נכון בהנהגה של הידיעה. ולדעת איך להתנהג נכון בזמן הבחירה, ואיך להתנהג נכון בזמן הידיעה, זה נקרא לעשות שלום בין הבחירה והידיעה. לא ליישב את זה בשכל. לדעת איך להתנהג בשני המצבים האלה. מה זה נקרא הנהגה של בחירה והנהגה של ידיעה? הנהגה של בחירה זה פירוש הדבר שאדם מרגיש בתוכו, בתוך הנפש שלו, בכוחות הפנימיים שלו, שהוא מרגיש שהוא יכול לעשות דברים. יכול לעשות דברים. אתה מרגיש שאתה יכול לעשות דברים, יש לך כוח. אם יש לך כוח, אז בוודאי תבחר בטוב ותשתדל לעשות את הכי טוב שאתה יכול. אם עכשיו מישהו ירגיז אותך ובאמת לפי כל הבתי דין בכל העולמות, משורש הבריאה עד פה צריך להקפיד עליו ולחוס עליו ולהרביץ לו, אבל אתה מרגיש את זה ואתה מאמין בזה, אבל אף על פי כן אתה מרגיש שיש לך כוח לעצור את עצמך. אתה מרגיש שאתה יכול להתגבר על עצמך. קשה, אבל אני יכול להתגבר על עצמי. יש כאלה מצבים. דוגמה נוספת, אדם הולך ברחוב, הוא רוצה לשמור את העיניים. אז אולי הוא לא יכול להיות בשלמות, אבל מדי פעם ופעם להוריד את העיניים, הוא כן יכול. אם אתה מרגיש בנפש, בתוכך, שיש לך כוח, זה אומר שאתה נמצא בהנהגת הבחירה. עכשיו אתה בבחירה. ואם אתה בבחירה, הבחירה זה, יש לך כוחות. תבחר בטוב ותתרחק מהרע. ואם יבוא אדם ויגיד במצב הזה, רגע, בעצם כל המציאות זה הוויית השם, זה הכל ידיעה, מה שהשם מהווה. אז אתה יודע מה? אני לא יודע מה השם מהווה. אני עושה ועושה מה שאני רוצה, והשם יהווה כבר מה שצריך להיות. אז הוא הולך ברחוב איך שהוא רוצה. מסתכל לכל הצדדים, הוא אומר, מה? השם עושה את הכל. או אדם יושב עכשיו ללמוד, הספר פתוח, הוא יכול ללמוד. הוא אומר, רגע, אני לא מתחיל ללמוד, אני רוצה לראות איך מה השם מהווה. שהוא יהווה שאני אלמד או לא מהווה שאני אלמד. זה, אם אדם יתנהג ככה, זה השטות הכי גדולה. מדוע? מכיוון שעכשיו אתה לא נמצא בהנהגה של הידיעה, אתה נמצא בהנהגה של הבחירה. מאיפה אתה יודע שאתה בהנהגה של הבחירה? אתה רואה, יש לך כוח לבחור בטוב. אז תבחר בטוב, אל תבחר ברע. אל תחכה לראות מה השם יעשה איתך. כל עוד אתה יכול לפעול, לעשות, במחשבה, דיבור ומעשה, ודאי, סור מרע ועשה טוב. וזה, אתה מקיים את המצווה של התורה, ובחרת בחיים, ובטוב. אבל זה מצב אחד. אבל יש מצבים שונים לגמרי. לפעמים אנחנו, מכל מיני סיבות, בכל מיני דרכים, הקדוש ברוך הוא מכניס אותנו לתוך פינה מסוימת, לתוך מציאות מסוימת, והאדם יכול לעשות את כל ההתפתלויות שבעולם, לא יעזור לו שום דבר. הנה הוא פה, והוא לא יכול לזוז. לא יכול לזוז ימינה ושמאלה. פעם סיפרנו מעשה אמיתי שהיה, הבא אליי אברך, וברוך השם כל יום בתשע בבוקר יושב על הסטנדר עם החברותה שלו, לומדים, וברוך השם שהוא לומד בתשע בבוקר, הוא מרגיש שהוא עלה לעולם הבריאה, עוד כמה רגעים הוא יעלה לעולם האצילות, שוכח את כל העולם, כבר בתוך התורה כולו, בתוך רוחניות. וזה מה שהוא רוצה. יום אחד, ברבע לתשע, הוא עומד לצאת ללימוד. ברבע לתשע, פתאום אשתו, לא עלינו, כ-40 מעלות חום. הוא אומר, טוב, את יכולה להסתדר לבד? היא אומרת לו, כן. הבעיה שמיה, 5 דקות אחרי זה, פתאום יש לו ילד בן 2.5, גם הוא קיבל חום גבוה, והתפתל מכאבי בטן. חייבים לקחת אותו לרופא. טוב, מה, יש ברירה? הוא לקח אותו לרופא. בתשע, במקום להיות על הסטנדר, הוא כבר היה בקופת חולים. בקופת חולים, בחדר שמחכים לרופא, היו 50 אנשים. סך הכל 50 אנשים, מתוכם 35 נשים. 35 נשים עם הילדים שלהם. והוא שומר את העיניים, והוא צדיק, והוא יורש שמיים. הוא אומר, מה אני עושה פה בכלל? הוא מתחיל לריב, בפנימיות שלו, הוא מתחיל לריב עם הקדוש ברוך הוא. מה, אני עכשיו הייתי צריך להיות בעולם האצילות. מה, איפה הבאת אותי? לאן הורדת אותי? זה, אם נתבונן. האם המצב הזה בכלל, היה לו בחירה להגיע למקום הזה? כן, הייתה לו בחירה. לא הייתה לו בחירה להגיע למקום הזה? הרי אנחנו רואים, בקצת יישוב הדעת, אנחנו יכולים לעשות א', ב', ג', ולראות שבעצם הוא מוכרח להיות במקום הזה. מה, אתה תפקיר את אשתך, תפקיר את הילד הקטן? לא תיקח, ילד בן 2.5 עם 40 מעלות חום, זה פיקוח נפש שתיקחת אותו לרופא. לא תיקח אותו לרופא? המציאות הזאת, קצת בישוב הדעת, זה בעצם, זה נקרא ידיעה. עכשיו האברך הזה נמצא בהנהגה של ידיעה. השם מהווה לך את המציאות הזאת. בדיוק להיות במקום הזה, במצב הזה, במציאות הזאת. איזה עבודה? אם אני מוכרח בזה, אם זה אילוץ, איזה עבודה יש לי? ומאבנו מלמד אותנו יסוד מאוד גדול בזה. נכון, אתה מוכרח במציאות הזאת,
אתה לא מוכרח, אבל יש לך בחירה איך לקבל את המציאות הזאת. האם אתה מתחיל לריב, להתבקח, להיכנס לכעס, להקפדה, עצבים, אתה מתקשר לכל העולם, מה קרה לי, לא יודע מה, מה עושים לי, ורב עם הקדוש ברוך הוא, רב עם השכנים, כבר כועס על האחות, למה את לא רואה איך את עובדת, רק בגללך יש פה 50 אנשים, אם היית עובדת טוב, כולם היו בריאים, לא היית צריך להגיע לפה. יש כאלה, הרבה פעמים אני רואה באיזה תור, אז בן אדם מתעצבן, הוא רב על הפקיד או על הפקידה, כאילו הם אחראים על הכל. לפני כמה זמן הייתי בבנק, אז שם מישהו רב על הפקידה, על העמלה שהוא צריך לשלם. אז בסוף היא אמרה לו, תגיד, מה, אני מלא את הבנק? מה אתה רוצה ממני? אדם לא מקבל את המציאות. ברגע שאדם לא מקבל את המציאות, הוא יריב עם כל מי שנקרא בדרכו. לא משנה, אתה כן אחראי, לא אשם, כן אשם, זה לא משנה. זה נקרא לא לדעת לקבל את ההנהגה של השם לא בצורה נכונה. כשאתה רואה שהשם מנהיג אותך עכשיו בדרך מסוימת, ואתה רואה שאתה מוכרח בדבר, אין לך בחירה, הבחירה של האדם זה לקבל את זה באהבה ובשמחה, לקבל את זה באמונה, אם השם עושה כך, אז ודאי שזה לטובה. זה בחינה אחת שמתגלית אצלנו, הנהגת הידיעה. אבל יש הרבה פעמים שההנהגה הזאת שאנחנו מוכרחים בה, הנהגת הידיעה מתגלית ברובד קצת יותר בעומק, בעומק הדבר. לפעמים יש דברים שאנחנו אנוסים בהם, מוכרחים בהם, לא מצד שמשהו חיצוני קרה. לפעמים זה הכרח מצד הטבע של האדם. יש לו איזה מידה מסוימת, יש לו איזה שיגעון מסוים, והאדם רואה, הוא עושה את כל ההשתדלות שזה לא יהיה לו, והוא לא רוצה את זה, ואף על פי כן הוא מוכרח בדבר הזה. אומר רבנו, תדע לך, יש גם בחינה של ידיעה, הכרח, הנהגה מוכרחת שאתה חייב להיות בתוכה גם מצד הטבעים הפנימיים שלך. גם זה הקדוש ברוך הוא מולך שם. הוא מנהיג, אין עוד מלבדו, הכוונה גם בתוכך, גם בכוחות, הנפש, בתכונות של האדם, זה גם אין עוד מלבדו. זה גם הקדוש ברוך הוא נמצא שם. לכן, יש לפעמים שיש לנו איזה דבר שלא טוב לנו, לא נעים לנו, אנחנו לא נוח לנו להסתדר עם זה. לפעמים האדם יש לו הוא עצור, לפעמים יש לו חרדות, לפעמים יש לו כל מיני שיגונות. ברוך השם, בדור שלנו, זה לא חסר מה שעובר על כל אחד ואחד מאיתנו, כל מיני גלים של שיגונות. אנחנו צריכים לדעת, בוודאי שמצד אחד, אנחנו תמיד צריכים להשתדל לחפש את הבחירה, מה אנחנו יכולים לעשות לתקן את הדבר. אבל, כשאדם מתפלל, כשאדם משתדל, האדם צריך בד בבד גם לדעת לקבל באהבה ובשמחה את המציאות שבה הוא נמצא. מדוע? מדוע הוא צריך לקבל את זה? מכיוון שזה באמת רצון הקדוש ברוך הוא. לפעמים הקדוש ברוך הוא רוצה שבדיוק תהיה במציאות הזאת, ושתקבל את זה, ותקבל את זה באהבה ובשמחה. לא שתתרפא לתקן את הדבר. עד הבא, אתה צריך לתקן. הנה, למשל זה מידת כעס, או גאווה, או שתם איזה שיגעון אחר שיש לאדם. ודאי שאנחנו צריכים להשתדל לתקן את הדבר. וזה מצד הבחירה. אבל בד בבד אנחנו צריכים גם לשתף את ההסתכלות ואת ההבנה של הידיעה. בינתיים, ככה שהם רוצה שאני אהיה בזה. אני לא נכנע, אני לא מסכים עם הדבר הזה, אבל אני גם לומד לקבל את זה מצד זה שזה רצון השם. לכאורה, למה השם ירצה את זה? למה שהשם ירצה את זה? הוא אומר, כתוב בספרים הקדושים הרבה מאוד את היסוד הזה. הדור האחרון, עקבת דמשיחא, זה דור שצריך לברר במקומות מאוד מאוד נמוכים. זה נקרא, לכן אנחנו נקראים העקביים. בעקביים מתגבר הרע בתוך האדם. מתגבר בלבולים בתוך האדם, מתברר כל מיני רוחות לא נעימים ולא טובים שזורמים בתוכנו. צריך לדעת גם את זה לקבל בהכנעה ובאהבה. ככה השם רוצה שאנחנו, שעם זה השם, עם זה נתמודד. לדעת את זה, זה נקרא לעשות שלום ואחדות בדעת של הבחירה והידיעה. שאיפה שאדם יכול להיות סור מרע ועשה טוב ולעשות, בוודאי אנחנו חייבים להיות. וזה תיקון הבחירה. תיקון הידיעה זה לדעת לקבל באהבה ובשמחה ובאמונה את ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. אומר רבנו, רבנו אומר, בליקוטי מוהר"ן, ככל שאדם יודע יותר לעשות שלום בין שתי הבחינות האלה, וזה לא פשוט, זה מאוד לא פשוט, כי האדם הרבה פעמים מאשים את עצמו במקום שהוא בכלל לא צריך להשיב את עצמו, כי זה היה ידיעה, זה לא הייתה בחירה. לפעמים אדם מאשים את הקדוש ברוך הוא, לפעמים אדם מאשים את אשתו, מוצאים אשמים ברוך השם, לכן יש הרבה בריאות, הקדוש ברוך הוא ברא הרבה בריאות, שנוכל להאשים הרבה, יש לנו הרבה אפשרויות,
כי אם האישה נמצאת פה, אפשר להשיב אותה, אבל מה קורה אולי בעבודה, אולי עם חברות, אז מחפשים מישהו אחר, אז הקדוש ברוך הוא מזמן מישהו אחר להתעצבן עליו. אז זה, וזה הניסיון שלנו. הניסיון שלנו זה לדעת לקבל את ההנהגה המוכרחת. זה נקרא הידיעה. כשאנחנו יודעים לעשות שלום בין הבחירה והידיעה, אז זה אחד הפירושים שרבנו אומר, בקי ברצו, בקי בשוב. בקי בידיעה, בקי בבחירה. יודע איך להתנהג נכון עם הידיעה, יודע איך להתנהג נכון עם הבחירה. ואז רבנו אומר שם, בתורה הזאת, זה תורה וב. וכשאדם יודע לעשות שלום, את השלום הזה, אזי ימין השם פשוטה לקבל את תשובתו. מה זה ימין השם? השם מקבל את התשובה של האדם, את כל המציאות שלו ברחמים ובחסדים גדולים. כי על זה רבנו אומר, ככל שאדם יודע לעשות את השלום בין הניגודים. לעשות את השלום בין הניגודים, בין הבחירה והידיעה, בין הסתירות הפנימיות שיש בתוכנו, זה הדעת, זה נקרא הדעת העליונה, זה עושה את השלום, ולכן הקדוש ברוך הוא מקבל את התשובה של האדם בחסדים וברחמים גדולים, ככל שיודע יותר לעשות את השלום הזה, את היישוב הזה. אבל בוודאי כולנו יודעים כמה קשה לעשות את השלום הזה, וכמה קשה ליישב את הסתירות האלה. אז היום נגיד, בקצרה, הלכה למעשה, שהעיקר הלכה למעשה זה ההתקרבות וההתקשרות של כולנו, של כל אחד, עם רבנו, עם צדיק האמת. מדוע? מכיוון שהצדיק הוא זכה לדעת העליונה, והוא יכול להאיר בנו את האחדות, לעשות אחדות בדעת שלנו, במעשים שלנו, ברצונות שלנו, לדעת להסתדר בשלום בין כל הניגודים שבהם אנחנו נמצאים. יש כמה וכמה עצות, אבל העצה הראשונה זה, היסוד הראשון זה, זה ההתקשרות עם הצדיק. כי הנשמה של הצדיק שהשיגה את הדעת העליונה, היא מאירה לכל אחד ואחד מאיתנו איך לעשות שלום, לעשות שלום בתוכנו. יהיה רצון שנזכה לזה.